אזרחי ישראל, גם אתם, כמו כולנו, נמצאים עכשיו בבית ושואלים את עצמכם מה לעשות כדי לא לצאת מדעתכם. אז אנחנו רוצים שתשבו, תתמקמו בנוח ותיתנו לצוות מד"א להסביר לכם על ההסגר. בבידוד, בבידוד, יש בשפע של כיבוד. מסכה על הפנים שלא יראו שאת במוד. יש קפה, יש חלב, וביות המעורב. תתמלאי מיד באשר, תשכחי שאת בעוצר. יש חדם, מתקלה, תם זווה וממלא. יש בו אוכל שממש מספיק לגנות. תסתכלי בהנחיות על איך אפשר לחיות כאן לפחות חודש קל בבידוד. יש עוגה, יש קציצה, וגם יש צ'ונט עם ביצה. קוקטייל פרי משומר שמוגש פושר לא קר. תזרקי את הכלים אחרי שכאן אוכלים. בכל כף יש רוק בטונה של נגיף ושמו קורונה. ונרות להדליק כשהחשמל פתאום יפסיק. ובקבוקים של שמן יש בלי טוב לטיגון עמוק, עולה מופץ ווק. אז כך נכין בשמחה כל מתכון או ארוחה. זה הסוד האיחוד בבידוד. כל היום בכיתי כי סך הכל רציתי חופשה אחת בחול לפני החג. לשכוח את הצרות, להתאוורר קצת. במקום זה אני בבידוד מודאג. חופשת סקי באיטליה עם ציפי ועם דליה. חלמנו על בופה שלא נגמר. כרגע עם האלכוג'ל תקוע. השתגעתי זה ידוע ועוד לא עבר שבוע. מחבקים, מחבקים, כפלוקמים עם מרחקים. יש לי שישיות של מים שיספיקו לשנים. בניות או עלת להפרשה שצריכה לצאת. ובשירותים בנחל לנקי ביטון תטוסית. והדלת התפלטות להתקלח בבידוד. בבידוד, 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 ונפצע כאן בריקוד. כי נשקתי וחיבקתי את כולם, הכל עבוד. אתה מוכר את השכנה, לילדים שבגינה, ויצרנו לתפארת מגפה קונה.